רבותיי, היום אנחנו בסייעתא דשמיא, אנחנו ממשיכים את הסדרה שלנו על הנהרגים על קידוש השם. ואחרי שלמדנו שבוע שעבר האם אישה מצטרפת למניין עשרה ופלפלנו האם היא בכלל בפרסיה או לא, היום בעזרת השם הדבר הראשון שאנחנו רוצים לדון בו, האם קטן בכלל מצוות ונקדשתי בתוך בני ישראל או לא. דבר שני, האם אנחנו מברכים את המצווה הזו, מברכים עליה אשר קידשנו מצוותיו וציוונו. אם מברכים, מה נוסח הברכה? כבר לפני שני שיעורים אמרנו שנדבר על זה, אבל לא הספקנו. היום בעזרת השם אנחנו רוצים לדבר על זה ולהעמיק בעזרת השם חקר בטעם שהתורה באה ואמרה ונקדשתי בתוך בני ישראל. אז כמו שאמרנו רבותיי, הדבר הראשון שאנחנו רוצים לדון היום, האם קטנים שייכים במצוות קידוש השם? אז באמת יש לנו בזה גמרות מפורשות לכאורה שקטן גם מצווה במצוות קידוש השם. הראיה הראשונה שחשבתי להביא, קודם כל לפני שנראה את המפרשים, ראיה הראשונה מתוך הסוגיה בגמרא בסנהדרין דף ע"ד עמוד ב'. מה הגמרא הרי הסתפקה? הגמרא הסתפקה במסכת סנהדרין דף ע"ד, כמו שלמדנו בשיעורים הקודמים, האם עשרה שצריכים להיות, שזה נקרא בפרהסיה, עשרה בני אדם, שזה נקרא בפרהסיה, שאז האדם מקיים מצוות קידוש השם, ויש אומרים שלא רק מצוות קידוש השם, אלא גם מצוות לא תעשה, שלא תחללו את שם קודשי. כי יש מהפוסקים שאומרים, מתי מקיים את שני המצוות האלה, מצוות עשה ומצוות לא תעשה? דווקא כשיש עשרה. כשאין עשרה, ונקדשתי הוא לא מקיים, אבל לא תחללו את שם קודשי, יש אפילו בפחות מעשרה. למדנו שם שהגמרא הסתפקה, האם תשעה ישראלים ואחד גוי, בן נוח, האם מצטרפים לעשרה או לא מצטרפים לעשרה? אמרה הגמרא, מזה שכתוב בפסוק ונקדשתי בתוך בני ישראל, ולמדנו תוך. פסוק אחד אומר ונקדשתי בתוך בני ישראל, פסוק אחד אומר לגבי המרגלים כתוב יבדלו, לגבי עדת קורח כתוב יבדלו מתוך העדה הרעה הזו. מה כתוב פה תוך ופה כתוב תוך? כמו שם התוך זה בעשרה, גם תוך פה זה עשרה. כמו שם אצל היה שם התוך היו עשרה, עשרה יהודים אצל המרגלים, אותו דבר גם פה תוך זה עשרה, שזה דווקא יהודים. עד כאן למדנו בגמרא בסנהדרין דף ע"ד. בא הגאון רב משה פיינשטיין בתשובותיו בחלק א' סימן כ' ג' וכותב שמפה לומדים שמי שראוי לעשרה זה לא רק עשרה ישראלים שומרי שבת, אלא גם ישראל מומר שהוא מחלל שבת לעניין מצוות ונקדשתי בתוך בני ישראל. אם יש תשעה יהודים שומרי שבת ויש אחד מהם שמחלל שבת בפרסיה, הוא העשירי, אותו עשירי מצטרף למניין עשרה למצוות ונקדשתי בתוך בני ישראל. למה? אומר משה פיינשטיין ראיה חזקה. הרי הגמרא מאיפה למדה שלאפוק הגויים? מתוך תוך. ומה הגזרה שווה? מזה שנאמר שם תוך. אצל המרגלים, אותו דבר גם פה כתוב תוך, הכוונה עשרה. אומר משה פיינשטיין, יש לך כופרים ואפיקורסים כמו המרגלים? ואף על פי כן, הגמרא למדה משם שהם נחשבים כעשרה. מה ממילא, מה התשתול של הגמרא בגזרה שווה? מה הטעם תוך זה העשרה אצל המרגלים? אותו דבר ונקדשתי בתוך בני ישראל זה גם עשרה. אומר משה פיינשטיין, ממילא גם עשרה שמכללם ואפילו כולם יהיו מומרים, גם הם מצטרפים למניין העשרה של מצוות ונקדשתי בתוך בני ישראל. החידוש שלו זה מתחבר עם הרבי צבי אלימלך מדינוב שכותב באגרא דקלא שבכלליות כל תורת עשרה למדנו מתוך תוך. להגיד לך שאפילו עדת קורח, אפילו המרגלים, בכל זאת הם נחשבים למניין העשרה. למה? כי ישראל שחטא, אף על פי שחטא ישראל הוא. איך הגמרא שמה שואלת במסכת סנהדרין, רבי מרדכי תביא לי שנייה הגמרא סנהדרין שנייה, הגמרא שמה שואלת איך הקדוש ברוך הוא אמר לו אותו צדוקי, אותו מין שאל את, שאל את, את אותו חכם, אמר לו אם אלוהיכם כהן הוא, איך הוא נטמע למשה רבנו? ככה הגמרא שמה הביאה סנהדרין. איזה דף זה? אתה זוכר רבי בנימין? למדת עמוד א', נכון?
הנה, למטה. שאל אותו, זה סוף פרק רביעי. אמר לו, ההוא מינה לרבי אבאו, אלוהיכם כהנו, דכתיבי, יקחו לי תרומה. כי קבר למשה, כשהוא קבר את משה רבנו, במה היא תביל? במה הוא תבל? תגיד אבל במים, כתוב ממדד בשעול ומים, כתוב באש, כתוב כי הנה השם באש יבוא, וכי תבילה באש מועילה, ואז הגמרא שמה מפלפלת. תוספות שם במקום, בסנהדרין למתת עמוד א', תראו את הלשון. במה היא תביל? מה הוא שואל אותו במה הוא תובל? אומרים תוספות זה לא קשה בכלל, למה רבי אבאו לא תירץ לו את התירוץ של תוספות? מה התירוץ של תוספות? הלא קשה לה, האח נטמע. איך הקדוש ברוך הוא נטמע למשה רבנו? פשוט, הרי משה רבנו הוא ישראל, די ישראל נקראו בנים למקום, ואב מטמא לבנו. זאת אומרת, תוספות למדו בסנהדרין למתת עמוד א', שמה שרבי מאיר אמר, אגב, מפה מהתוספות הזה, גם משמע שההלכה כמו רבי עקיבא בבבא בתרא דף יוד, והלכה כרבי שמעון בר יוחאי בזוהר הקדוש בסוף פרשת בהר, והלכה כדעת רבי מאיר בקידושין דף למד וו, וכמו שהרשב"א כותב בשתי תשובות, בחלק א', וכך כותב הרמ"א, ביורה דעה בסימן שיניים ב', והערכנו פה בשיעורים הרבה, בשיטה הזו של רבי מאיר, גם התוספות הזה רואים אותו דבר, שישראל נקראו בנים למקום, והיות והם בנים למקום, אב מטמא לבנו, אם אב מטמא לבנו, אין שאלה למה הקדוש ברוך הוא נטמע למשה רבנו בשעה שהוא קבר אותו. איך הוא נטמע אליו? פשוט, כי אב מטמא לבנו, והיות ועם ישראל נקראו בנים למקום, ממילא זה נופלא מאוד. אז, רגע, לא, הגמרא שאלה איך הוא נטמע לו. זה, אחר כך הגמרא דיברה. כן, זה קודם כל על זה, במה היא תביל? זה היה השאלה. אחרי שהוא נטמע, במה הוא תבע לו? אז ממילא, רבותיי, למדנו מפה שהתוך תוך שלמדו מפה כל הלכות, כך אומר רבי צבי אליעזר מדינוב באגרדי קלה, שכל הלכות מניין לעשרה זה נלמד מהמרגלים ונלמד מקורח. למה? כי ישראל, אף על פי שחטא ישראל הוא, ממילא אותו חשבון, אומר רב משה פיינשטיין, גם אצלנו בסוגיה, אם יש לך עכשיו עשרה יהודים, שמכללם יש מומר שמחלל שבת בפרסיה, האם הוא נחשב לפרסיה למצוות ונקדשתי בתוך בני ישראל? כן. מה נפקמינה עכשיו אם זה פרסיה או לא? אז נפקמינה אחת כבר למדנו בגמרא, שבמקום שיש פרסיה, מקום שיש עשרה, אפילו על מצווה קלה, ירק ואל יעבור. נפקמינה שנייה, בעזרת השם, נראה בהמשך השיעור, שדעת התשובות, רבנו מנחם הריקנטי, בתשובותיו בסימן עין, והשלה הקדוש בשני מקומות, שסוברים, וככה מביא הפתחי תשובה, והדרכי תשובה, ביורדי הקוף נומזיין ועוד, שסוברים שיש ברכה על מצוות קידוש השם, בשם ומלכות, אז דווקא במקום שיש, שהוא מקיים את המצווה הזו בפרסיה. אם הוא לא מקיים את זה בפרסיה, לכאורה הוא לא יברך חוץ מזאת היעבץ במגדל עוז, שהוא אומר שאפילו בצנעה גם כן מברך ונקדשתי בתוך בני ישראל. למה? כי סוף סוף אחרי שהוא מת מן העולם, כן מתפרסם הדבר, ואם מתפרסם הדבר אמרנו שעצם הידיעה ראינו שבוע שעבר שכמה שורה גדולה מרבותינו הראשונים שסוברים, שמספיק עצם הידיעה שאדם בא והתגבר ומסר את נפשו, ולא חייב פרהסיה שהעשרה נמצאים מולו. כך הבנו ראיה מסנהדרין עין ד', הבנו מאירי מפורש, ועוד הרבה מרבותינו הראשונים שככה סוברים, התשבץ, המעריק, שבוע שעבר הבנו הרבה שיטות. אומנם הרמב״ם לא סובר ככה, ועוד כמה, ואמרנו שלשון השולחן ערוך לא מורה ככה, אבל ככה ראינו גם כן בשיעור שעבר. ממילא, לפי זה, אנחנו פותרים יפה את השאלה, מה שאלנו, האם קטן הוא מצטרף למניין עשרה להיחשב בפרהסיה של מצוות ונקדשתי בתוך בני ישראל? צד אחד לכאורה היה מקום לומר שהוא לא הצטרף. למה הוא לא הצטרף? כי ונקדשתי בתוך בני ישראל, תוך תוך, אם הגזרה שווה זה תוך תוך, שם העשרה המרגלים מה היו? מעל גיל בר מצווה. ממילא בכל דבר שבקדושה, דווקא אדם שהוא חייב במצוות, קטן שהוא לא חייב במצוות, לכאורה גם הוא לא שייך במצוות ונקדשתי בתוך בני ישראל. לשני הכיוונים, אין לעניין להצטרף למניין העשרה, ואין לעניין אם הקטן יהיה מחויב למסור את נפשו על קידוש השם. לכאורה לפי החשבון הזה מה יוצא? שקטן הוא לא חייב במצוות קידוש השם. אבל יש לדחות. הגמרא אמרה ונקדשתי בתוך בני ישראל תוך תוך להפוק כגוי. אבל כמו שאמרנו שאישה לא מצטרפת למניין, לשאר דברים שבקדושה, על כל פנים להרבה דברים שבקדושה היא לא מצטרפת, כמו שהגמרא למשל לגבי זימון אומרת בברכות דף מ"ז עמוד ב', 100 אנשים כתרי
כתרי אביאן, כתרי גברי אביאן. ממילא, אם אישה לא מצטרפת למניין, ובכל זאת למדנו שהיא שייכת במצוות ונקדשתי בדרך בני ישראל, אז ממילא גם קטן, גם אם נאמר שהוא לא מצטרף למניין עשרה, להשב, אבל סוף סוף במצוות ונקדשתי בדרך בני ישראל, גם קטן יהיה מצווה. אם החשבון הזה נכון, בוא נביא עכשיו ראיות מפורשות לכאורה מהתלמוד, שגם קטן מצווה במצוות ונקדשתי בדוח בני ישראל. ואם כנים הדברים, אנחנו נתפלא מפה על גאון הדור, הגאון רבי עקיבא איגר, שכותב בתשובה, שקטן לא חייב במצוות ונקדשתי. אז בוא נביא כמה ראיות. ראיה רבותיי, הראיה הראשונה, מהגמרא בגיטין דף נ"ז עמוד ב', שאותו מעשה מובא גם במדרש רבה באיכה, פרשה א', אות נון, אותו מעשה מובא בפסיקתא רבתי, בפסקה של סימן ממדלת, ואותו מעשה מובא בתנא דבליהו רבה בפרק למד, וגם בספר יוסיפון בפרק 19. טוב, ספר יוסיפון זה כבר לא נקרא חז"ל, אבל זה גם מקור שמהווה לנו מה היה שם באותו הזמן. מה ההבדלים שיש בין הסיפורים? אחד זה בין השמות, שבגמרא כתוב שזה היה עם חנה ושבעת בניה, בתנא דבליהו כתוב שאותה אישה הייתה אלמנה, בספר יוסיפון כתוב שהם היו כהנים, חנה ושבעת בניה הם היו כהנים, כך כתוב בספר יוסיפון פרק 19, ובגמרא בגיטין נ"ז עמוד ב' ובמדרש רבה לא מוזכר השם של הקיסר. בגמרא כתוב שזה היה חנה ושבעת בניה, במדרש כתוב שזה היה מרים בת נחתום, אבל לא נזכר השם שלו. במגילת אנטיוכוס כתוב שזה היה עם אנטיוכוס, וככה כותב מפורש בספר יוסיפון, על פי זה כתב גם הגאון רבי יעקב עמדין בספרו בהגאות היעבץ בגיטין ונזיין שהמעשה הזה היה איתו, אבל בתנת ואליהו מפורש, בתנת ואליהו רבה פרק למד, סתם זה פרק מאוד מאוד חשוב ללמוד אותו בכלל, כל החזל צריך ללמוד, אבל הפרק הזה הוא יותר קשור לכל הסוגיה שאנחנו מדברים, כי הפרק הזה בפרק למד בתנת ואליהו רבה הוא מדבר רק על הפסוק מזמור לאסף, אלוהים באו גויים לנחלתך, והוא שם מונה את דרשת הכתוב הזה, על אם זה על התנאים הקדושים רבן שמעון בן גמליאל ורבי ישמעאל כהן גדול, אם זה על הלוויים איך ששרו בבית המקדש, ואחר כך כשנבוכדנצר רצה לבוא ולהגיד להם לשיר והם לא שרו, אז הוא אמר להם אני ארוג אתכם וקצץ להם את הבעונות. כל הסיפור הזה, המון סיפורים בחז"ל איך עם ישראל מסרו את נפשם על העקדה, כל העולם עומד ומשתומם מול אותה אימא שנרצחו לה שני בניה, האחד בגיל 5.5, אחד בגיל 8, משהו כזה, מעלה מטה, השם יקום דמם. אומרים לה, מה את רוצה, משפחת פלאי, שמיתן רפואה שלמה לבעלה, אברהם נוח בן יהודית, בכלל כל הפצועים בכלל עמך ישראל. שואלים אותה, מה את רוצה? אמרה, אני לא רוצה כלום, אני נבחרתי להיות קורבן ציבור. אנשים אמרו לי ככה, אני לא רבבות, ככה אמרו, אלפים ודאי. אלפים שנכנסו שם מכל הארץ באו. אוטובוסים של בתי ספר שלא קוראים שם קריאת שם עדיין, נכנסו לשם ואמרו לה, מה אנחנו יכולים לעשות בשביל התינוקות האלה? אמרה להם, מה אתם יכולים לעשות? דבר אחד, איזה מצווה אתם מוכנים לקחת? היא עומדת, אנשים בוכים, אחד מקבל שבת, השני כיבוד הורים, השלישי מוכן להניח תפילין, הרביעי אומר אני לא אגלח בתער, ואחד אחרי השני מעורר השתאות, מאיפה היא לוקחת את הכוחות האלה? אנשים לא מבינים, מפה, מהתורה הקדושה. הקדוש ברוך הוא כשנותן מכה לאדם, מחצתי ואני הרפא. כשבורא עולם נותן לאדם מכה, הוא נותן לו כוח גם להתמודד עם המכה. מכה כזאת היא, איזה כוח, לא רק שני בניה הלכו לה על קידוש השם, בעלה לא נמצא איתה, והוא עדיין טיפול נמרץ בין שמיים לארץ, אפילו לא יודע שהבנים שלו הלכו. מישהו יכול להבין איזה כוח עצום? אנחנו בעזרת שם נדבר, לא יודעים מספיק בשיעור הזה או בשיעור הבא, האם אומרים קדיש לעילוי נשמתם או שהם לא צריכים? מה הדין? פעם שאל אותי כשהייתם בצפת, אתם זוכרים איזה מלחמה זה היה? שהלכו שם 70 ומשהו חיילים, השם יקום דמם. צוק איתן, מה זה היה? עופרת יצוקה? אה?
לא, בעזה, עכשיו, לפני כמה שנים, שהיה את אחת המלחמות. טוב, מרוב השמות כבר לא זוכרים. אז היה בר מינן בטבריה, היה נירן כהן, השם יקום דמו. הוא בכלל היה משרת כל הזמן ברמת הגולן. ובדיוק אותו יום של הפיצוצים, אומרים לו, לא, אתה צריך לבוא עם המסעית, לבוא לקחת דברים. איך הגמרא אומרת שמה בסוכה נון ג' עמוד א', הרג לא ידבר עם מי, שאינו נערבין לא היה כתוב לו. אני אומר לכם את האמת, אני לא יודע למי לפנות, למי להגיד, לכם אני אומר, מי שרוצה לשמוע שישמע. זה האמת, ככה היה. הלכתי מהבית שלו, קודם כל, בהלוויה שלו, סליחה שאני אומר, לא היה בן אדם, חוץ מכמה אנשים מקורבים, כמה חיילים, כמה זה, אני היחיד באתי דיברתי. כל השבעה לא היה מי שידבר לילה לילה, ערב ערב, לא רוצה להגיד לכם שגירדנו את המניין או שתיים בשביל לבוא ולנחם משפחה. שהבן שלה נהרג על קידוש השם, אתם יכולים להבין מה זה? במקום שיהיה אוהל מלא של 1,000 איש, בקושי היו 20-30, שבת הטרחתי את עצמי, זה לא מול הבית שלי היה. הלכתי שם ההוא, מרחק של איזה חצי שעה. הלכתי, חזרתי, הלכתי, מסירות נפש. בלי לקבל, שלא על מנת לקבל פרס, לשם שמיים. טוב, אלה נמצאים שם, אני נמצא, מתקשר אליי מישהו שמהשיעור שלי, שהבן דוד שלו, שבא אליי לשיעורים, שהבן דוד שלו גם כן נהרג. סופר, סופר מצפת. עכשיו, הבני דודים שלו היו אצלי בשיעור. יני וליהו, כל מיני חברים. היו איתנו, יש להם ביישוב קלנית גם. אומר לי, תשמע, בן דוד נהרג, גם על קידוש השם, יחד עם הזה, אם אתה יכול לבוא, אין מי שידבר. אמרתי לו, שם אני הולך טוב, ארגנתי מישהו שידבר במקומי בטבריה, ואני נסעתי לצפת. גמרנו בצפת, מתקשר אליי עם עוד מקום אחר שם, גם שם אין. אתם יודעים מה זה? טוב, בצפת אפשר להגיד שהיה באמת, אפשר להגיד שהיה בליל השבעה, אפשר להגיד, היה שם אולי 600-700 איש. מלא, מאות אנשים, מאות. מאות אנשים, אי אפשר לספור אותם אפילו. זה, ככה צריך. אז הוא, תמין, אחר כך בנו, מהשבעה לשלושים, מהשלושים, 11, 11, הכנסה ספר תורה, היינו בשני המקומות, גם פה וגם פה, במסירות נפש. עכשיו, אתם יודעים מה זה נשמות כאלה, קדושות, תאורות, הולכים שמה, מה שאל אותי אבא? אחרי אולי שעה שאני דיברתי שמה, אמר לי, תראה, האם אני אחרי המאה ועשרים, כך שואל אותי האבא על עצמו, האם הוא אחרי המאה ועשרים, האם הוא יזכה לראות את הבן שלו למעלה? אתם זוכרים שלמדנו פה, שהם נמצאים בהיכל הרביעי, בהיכל החמישי, גם רביעי, גם חמישי, אמרנו תלוי. ראינו בזוהר הקדוש, בראשית למתת עמוד א', והערכנו פה בשיעורים הקודמים. שאל אותי, האם קרן שאין כל בירה יכולה לעמוד במחיצתן, אז ממילא גם האבא והאמא אין להם רשות? הוא אומר, טוב, אתה מדבר פה שעה, בוכה, דורש, מספיד. אומר לנו כאלה דברים על המעלות שלהם. הוא שואל אותי, האבא, כבוד הרב, הנה אלק, יוכל לפגוש אותם? תגיד לי את האמת. אנחנו נדבר על זה בעזרת שם בהמשך. אנחנו נראה האם כן אפשר לראות, או שהם לא רואים אותם. אה, וואו, כמה הסוגיה הזאת, הם לא יודעים כמה היא רחבה. הנה, משה כבר פסק. טוב, כשם שפסקו בית דין של מטה. יוסף בן גוריון? יוסף בן גוריון? עוד מעט אני אקריא לך, רגע. כבר, לאט לאט, אחד, אחד. שוויה, שוויה, עוד לא התחלנו, עוד באנו באיחור היום. את הידיים שלי בקושי הספקתי לרחוץ. אתם שומעים? אבל בתנת ואליהו, אז ראיתם כמה הבדלים יש בין התנת ואליהו לבין הפסיקת הרבתי, לבין המדרש רבה איכה, לבין הגמרא. בתנת ואליהו כתוב שזה היה דריאנוס כסר. טוב, אבל בגמרא לא כתוב מי זה היה, נכון? אז מה שאלנו? האם קטן הוא מצווה בקידוש שם השם או לא? יש לו מצוות ונקדשתי או לא? לכאורה, מהסיפור הזה של חנה ושבעת בניה, משמע לכאורה שגם קטן מצווה על קידוש השם. מה ראיה? אז יש כמה נוסחאות איך להסביר את המעשה, אנחנו נספר לפי הסיפור של הגמרא בקיצור. למה? כי חייבים להזדרז, רוצים להספיק משהו. נכון. הגמרא אומרת ככה, שבאו אותם תלמידים, באו אותם הצדיקים האלה, באו לפני הקיסר, אומר הפסוק, עליהם הכתוב אומר, דוד המלך אומר, כי עליך הורגנו כל היום, נחשבנו כצאן טבחה. מה הפירוש, עליך הורגנו כל היום, נחשבנו כצאן טבחה? אומרת הגמרא, על מי זה נאמר? זה נאמר על הצדיקה הזאת, חנה ושבעת בניה.
התיו לקמה, לקמה וקיסר, אמרו לו, אמרו לראשון, תעבוד עבודה זרה, אמר לו, כתוב בתורה, אנוכי השם אלוהיך, עשרת הדיברות, איך אני יכול לבוא ולעבוד לך את הבשר בדם? אמר להם, ככה, תוציאו אותו ותרגו אותו, מול העיניים של אמא שלו, מול העיניים של האחים שלו, לקחו את החרב וערפו את ראשו. עתיו לאידך הביאו את השני, אמרו לו תעבוד עבוד הזרה, אמר להם כתוב בתורה, זובח לאלוהים יחורם, אמר להם תוציאו ותהרגו אותו. הוציאו את השלישי, אמרו לו תעבוד עבוד הזרה, אמר לו כתוב בתורה, לא תשתחווה לאל אחר. וזה לא סתם כל אחד אמר פסוק, הבן יוסף חיים כותב פה במקום בבן ידע, כי שבע צלמים היה לו אותו רשע, ולכל אחד הוציא צלם אחר, לכן כל אחד הביא ראיה אחרת מפסוק אחר. אומר אחרת, לא מובן, למה כל אחד הביא פסוק? אותו פסוק, אנוכי השם אלוהיך, כולם יכולו לחזור על זה. אומר לו, לא, הוא אמר אנוכי השם אלוהיך, אתה מביא צלם אחר, אומר לו פסוק אחר, והשלישי אומר, זובח לאלוהים אחרם, כן, לא אלך אלוהים אחר, לא תשתחווה לאל אחר. בא לרביעי, מה אמר לו? שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אמר להם תוציאו אותו, תהרגו אותו. בא אחר כך, אמר לו כתוב בפסוק, וידעת היום, משב אותן לבביך, כי השם הוא אלוהים, בשמיים ממעל, ועל הארץ מתחת. אין לנו אלוקים אחר. הוציאו אותו, הייתה אלמנה. לא כתוב, הייתה אלמנה, וראינו גם שהם היו כהנים. הוציאו את השני, את יולי דח, אמר לו, תעבוד עבוד הזרה, אמר לו, את השם אמרת היום, והשם אמירך היום, כבר נשבענו לקדוש ברוך הוא, שאין אנו מעבירים אותו באל אחר, וגם הוא נשבע שהוא לא מעביר אותנו באומה אחרת. זה מה שכותב רבי חיים הכהן, בעל הטור ברקת, תלמידו של המערכו, אומר לכן חג שבועות, מקרא שבועות, על שם שתי השבועות האלה. אמר לו, קסר, חבל עליך, אתה קטנצ'יק. בן כמה היה? שנתיים ושישה חודשים. שני דעות בחזל וכמה שעות. בגמרא כתוב שש שעות ומחצה. בתנת ולאו כתוב שבע שעות ומחצה, וזה לא סתם הזמנים האלה. על כל פנים היו שש שעות, היו שם, היה בגיל שנתיים וחצי. לפי הסיפון היה בגיל שבע. טוב, על כל פנים, שבע, שנתיים וחצי. למה יוסיפון אומר שהוא בן שבע? כי כל הדוסיח הזה, מה קטן בן שנתיים וחצי יודע להגיד כזה דוסיח? לכן זה הפריע לו, אמר היה בן שבע. על כל פנים הוא אומר, אמר לו, הקסר אומר, חבל לי עליך. אני זרוק לך את המטבע, את הטבעת זהב, תעשה רק תרים כאילו הם יגידו שאתה עובד עבוד הזרה. אבל באמת אתה לא עובד עבוד הזרה. אתם זוכרים, למדנו שבוע שעבר, שגם כאשר האדם בעצמו אומר, אני מאמין בקדוש ברוך הוא, והוא לא משתחווה לעבוד הזרה, הוא לא מאמין בעבוד הזרה, אבל נראה לאחרים כאילו הוא מאמין, גם עשו. הנה, זה מה שהוא נהג. אמר לו, לא, אמר לו, חבל עליך קסר, על כבוד עצמך כך, על כבוד הקדוש ברוך הוא, על אחת כמה וכמה. אמר להם, תוציאו אותו, גם תהרגו אותו. אמא שלו אמרה, תביא לי אותו רגע ואני נשק אותו קצת. מדרש כותב, מיד הוציאה לו דדים שלה ואמרה לו, בני, בוא תינק אותי פח עליו. הייתה מניקה אותו לקיים מה שנאמר, דבש וחלב תחת לשונך. וככה היה, אומרת הגמרא, אמרה לו, יש גרסה, אמרה להם, אמרה לו, בניי לכו ואמרו, ואמרו לאברהם אביכם, אתה עקדת מזבח אחד ואני עקדתי שבעה מזבחות. זה רבותיי דברי הגמרא בגיטינון זין עמוד ב', אבל ביוסיפון, תראו איך היוסיפון מביא לו את כל הסיפור בגלל הזמן, אבל רק את הנער השביעי, תראו כמה זה מעורר השתאות, ואז תבינו מאיפה עם ישראל לוקח את הכוחות האלה. ויובא השביעי לפני המלך והוא נער קטן, ואם הבנים הקדושה יחנה החסידה ראתה את שבעת בני הנשפטים בהרג משונה ביום אחד, ולא פחד ליבה, ולא רגזה בנפשה, ולא שטה ליבה לזאת, וכל בן שלה שנהרג הייתה משוררת, כותב יוסיפון פרק 19, הייתה משוררת ואומרת, הם הבנים שמחה, ותעמוד באומץ לב על בני הכהנים הנהרגים.
ועל עבריהם המושלכים ארצה. והייתה מתחילה לשיר ואומרת, בניי בניי, תראו מה זה מעורר, תשמעו מה זה לשון. בניי בניי, לא ידעתי איך הבטם בבטני, איך הגעתם לבטן שלי. ואני לא רקמתי את גביותכם ברחמי, וכי אני לקחתי רקמה, רקמתי אתכם, את העצמות, את הגידים, את הרמה האיברים שעשה גידים, את הנשמה, וכי אני עשיתי כל זאת. וגם רוח ונפש לא נתתי בכם, גם לא גידלתי ולא רוממתי אתכם, וכי אני גידלתי. היום אתה רואה אמהות אומרות לך, חלס, כבוד הרב, אני יכולה לקחת מניעה. קשה לי, מה קשה לה? מה את מגדלת אותם? בו העולם מגדל לך את הילדים. תראה מה אמרה הצדקת הזאת. אומנם האלוהים אלוהי ישראל הוא יצר אתכם, והוא בנה עצמותיכם, והוא הרג את גידיכם, והוא העלה עליכם את בשרכם מלמעלה. גם הוא כיסה את בשרכם מלמעלה בעור, והצמיח עליו שערותיכם. ויפח באפיכם נשמת חיים, והוציא אתכם לאור העולם ואווירו, ועתה, אם נתתם נפשכם תחת תורתו הקדושה, אדם מת, מיטה קצרה רגע אחד, עולה לעולם שכולו טוב, למות מיטה קצרה ולהיפרד מחיים קצרים, והוא ישיל עוד את נפשותיכם בכם. אתם תזכו לקום לתחיית המתים, ואתם תאירו את העולם. אור יקרות, עמק המלך כותב בשער עולם התוהו, פרק, מפרק סמך דלת, עד פרק עין, כל זה מלא רק במעלות של אותם הקדושים האלה שנוהגים על קידוש השם. מבין הדברים שהוא כותב שמה. ויביא עליכם רוח לחייתם, ויציל לכם מהמוות הארוך, וינחיל לכם החיים הארוכים. ועל כל זאת בניי, שכר ייתן לפעולתכם. אשריכם על ככה, אשרי הולדתכם, יאיר כן השם עמכם כאשר הם אבותיכם. זה, הקיסר, היה שמה, רואה את כל זה, נדהם. ותראה איזה אמיצות לב. מאיפה היא לוקחת את זה? מי היה איתו שמה? אותו מושחת רשע, פוליפוס, הרשע גם היה שמה. והם אמרו, מה? אתם ניצחתם אישה אחת? איך אמרו שמה? בגמרא בתמיד, למד א' עמוד ב', למד ב' עמוד א'. מה אמרו לו? אותו עיר של נשים כשהגיע אקסנדרוס מוקדון, מה אתה גיבור על נשים? ששניים רבים, מה אומר לו? בוא, בוא, בוא החוצה, בוא נראה אותך. בוא, אמרו לו, בוא נראה. אמר המלך, טוב, אם הוא נשאר, שישה הלכו, תביאו לי את הנער הקטן השביעי, אולי אני אפתה אותו. ואז אותה אישה, לא תגיד אני, תתפאר עליי, תגיד ניצחתי את אנטיוכוס, לא. הגישו את השביעי, ויחן אותו, ויאמר אליו, עשה רצוני, ככה, תראו מה הוא מבטיח לו, עשה רצוני, ואני נשבע לך להפקידך למשנה לי, תהיה משנה למלך. ולהמשילך בכל מלכותי, ותהיה עשיר בכסף, וזהב ובעבודה רבה מאוד. תראה איזה הבטחות הבטיח לו, אומר לו, תהיה משנה למלך. ויהי וזנר את דבר המלך, ואומר לו, אוי מלך זקן וכסיל, אחד תתפאר ותתעלל במיטת שקר, ואתה לא תדע מה ילד יום, ומה יהיה מחורתו. אמר לו, אם אתה לא תעשה ככה, אני אעשה לך שפטים, ואני ארוג אותך, ואני אענה אותך, ואני אסר אותך ביסורים קשים. מה משיב לו הנער? מה תתהלל ברעה גיבור חסד אל כל היום? תעשה במהר כי דבריך ואל תאחרני. למה? כי הוא רוצה למות כמה שיותר מהר, לעשות מצוות ונקדשתי בתוך בני ישראל כמה שיותר מהר. זה הרי אמרנו שזה לפי זה מובן, למה רבי חמן תרדיון, למה הוא מיהר את מיטתו? מהר נעשה כי דבר ואל תאחרני, והשם אצלי הדרכה היא ללכת אליו, וישמע המלך את דברי הנער הקטן. ויפלא בעיניו מאוד, ויקרא את אמו לפניו, ואז הוא אומר לו, תראה, הוא מביא את חנה, חנה אסרו לה את ידיה, בטח שלא תשתולל. אמר לה, תראי, תודה, שישה הלכו לך, אני רוצה לחמול עלייך, לחמול על הבן שלך, אולי תפתי אותו, שיסכים, למען העניין, להשתחוות, ואני אפיל את הטבעת, ויעשה רק כאילו, את מוכנה? בטח אדוני המלך, אני חפצה להציל את בני, אבל אני לא אוכל לפתות אותו ליד כולכם. תביא לי אותו לצד, ואני שם בצד, אני אדבר איתו בחדר. בסדר. הלכה איתו למקום רחוק, ואז התחילה להטיף לו מוסר. תראו מה היא אומרת לו. אומרת לו, בני, שים לבך לדבריי ואבינם, עזוב כל זאת אשר אני נסתיך בבטני 9 חודשים. 2 ינקת מחלבי. וגם מיראת אלוהים ותורתו כפי יכולתך או כפי שניך לימתיך, כי היא אלמנה והיא מסרה את הנפש ללמד את הילדים של התורה.
ואתה בני פקח וראה, ואז היא אומרת לו תראה את השמיים ואת הארץ ואת היבשה ואת הים ואת האש ואת הרוח וכל הנבראים, בדבר השם שמיים נעשו. אומר כל זה, הקדוש ברוך הוא יצר את האדם להיות תמים לעבודתו ולדבקה אחריו. אומר, הבטחת האדם הבל ותוהו, לא תועיל ולא תצליח, הכל נגד העולם הקיים כעין. ואז הוא אומר לו, אל תשמע לכל מה שהאכזר הזה מבטיח לך כל מיני הבטחות שווא. אל תשמע לו, אלא זה סתם הבל הבלים כל מה שהוא אומר. אומר, עד רבה, אתה תלך עם הקדוש ברוך הוא, ואז הוא, אני מקצר ועולה, הוא אומר לו בסוף, איך אומרים, אתה עכשיו תנצל ממי לפי שעה ממשפטו, איך תנצל משפט עליי? מה תענה לקדוש ברוך הוא כשתגיד לו שאתה אמרת את דתך? כי תמיר תורתו בתעתועו, והוא המושל ברוחך ונשמתך ברצותו אליו יאסוף. זה מאוד חשוב, לכן אני קורא לכם את זה מבפנים. ואם ירצה יחלה אותך עם כל הנבראים כולם ברגע, חלילה לך מעשות זאת. שמע בקולי ומות על השם ולך עם אחיך. ומי יתן בני וראיתי עתה גדולת מקום תפארתכם. למה? כי אין כל בני יכולה לעמוד במחיצתם. וזאת אומרת, הלוואי ואני אזכה לראות את הגדולה שלכם. ואני אלך שמה, אבוא אליכם שמה, ואשמח בכם כאילו ראיתי יום חתונתכם, ויהי לי חלק בקדושתכם מצידי אתכם. אם דברת איתו, משכנעת אותו, היא אומר לה, אמא, אני כבר רוצה לרוץ למות, אז תעזמי אותי, תני לי ללכת. כך אומר פה ספר הספרון. ואז הוא רץ, אומרת לו, נו מניה, אומרת לו לקסר, לא הצלחתי לפתות אותו. לא הצלחת, ואז עוד פעם היה פה דו שיח בינו לבינה, אני מקצר לכם. אחר כך, הוא יורד עליו פה, הוא התינוק הזה בגיל 2.5, או בן 7, איך שתרצו, יורד עליו פה איזה ירידות, חבל לכם על הזמן כמו שאומרים. ואז חנה עמם ויצב. ויוסף על זה, מכות נמרצות ואכזריות מכל אשר עשה לאחיו. הוא מגלה לנו דבר שלא כתוב בגמרא. בגמרא כתוב, הפקו וקטלו, בכל השבעה. ספר יוסיפון כותב שלפני כל הריגה עוד הוא עינה אותה מכות רצח, ואחרי שהוא עינה אותה מכות רצח, רק אחר כך הרג אותה. ואז חנה עמם, יש פה כל מיני עדויות, חלק הן נכונות יותר, חלק נכונות פחות. ואז חנה עמם הקדושה והתאורה והחסידה, יחידה בצדקתה בישראל, עמדה על גולמי גביותיהם המושלכות ארצה, תאר לך אימא, שבעת בניה מול העיניים שלה, ואז היא מתחילה לפתוח את הפה שלה בתפילתה של חנה הנביאה, ותפלל חנה ותאמר, עלץ ליבי בהשם, התחילה להתפלל ולבכות להשם יתברך, ואז אמר ריבונו של עולם, תראה איך הם ניצחו, ניצחוני בניי, ניצחוני, ואז היא מתפללת לקדוש ברוך הוא, הראני את המקום אשר הכינות על עבדך, בניי המתים על קדושת תורתך. זאת אומרת, היא מתפללת להשם שהיא תזכה לראות אותם. עוד נדבר על זה. והנחילני חלק מעט עמהם שם, ויללוך הכל מעשיך, ואי כחלותה להתפלל ולשפוך שיחה אל השם, יצאה נפשה בדברה עוד, ונפלה ומתה. יש אומרים שהיא נשתתתה, שהיא השתגעה מרוב שהיא ראתה את זה, ואז היא מתה, שומעים לא, בפועל, ואז תוספות מפלפלים וכל הראשונים, איך בעצם מבדע עצמה לדעת, זה לא הסוגיה, דיברנו על זה פעם. מה רואים מהסיפור הזה של חנה ושבעת בניה? מה רואים מפה? אם באמת, לכולי עלמה, קודם כל, כל בניה היו לא גדולים מאוד, אבל הקטן שביניהם היה בגיל 2.5, לפי הגמרא. לפי ספר הוסיפון היה בן 7, אז כמה אחד מעליו היה? אם נגיד אני כשנתיים, והוא היה 2.5, אז הקודם היה בגיל... הקודם היה בגיל 4-5. הקודם לא בן כמה היה? בגיל 7. הקודם לא בן כמה היה? זאת אומרת, היו פה כמה בנים קטנים, ודאי הקטן, ודאי בגיל 2.5. יש לי מחר ברית, התקשר אליי, הוא אומר לי, כן, אני רוצה שתבוא אותי יום מוהל. אמרתי לו, רגע, אבל אני הייתי אצלך לא מזמן, ואני עושה חשבון, לא עבר 9 חודשים. איך יכול להיות? אמר לו, נכון, אני התקשרתי אליך, הוא אומר, שתי נשים? אולי לך יש. שתי נשים. אומר, אני התקשרתי אליך, עשית ברית לנכד. היום זה ברית לבן שלי. תראה, טוב, השתבח שמו. טוב. טוב. שמע ראיה מפורשת, מה ראיה מפה? מזה שהם מסרו נפשם על קידוש השם, בפרט הקטן שבהם, שהוא בן 2.5, הוא קידש את השם.
עכשיו, מה תגיד? קטן, אין בו דעת. למה חנה משכנעת? חנה, מה ראינו? שחנה משכנעת אותו. איפה למדנו שהיא משכנעת אותו? קודם כל בספר הוסיפון. מה תגיד, ספר הוסיפון זה לא מקור נכבד? בפסיקתא כתוב, רבתי פרק ממדלת, נשתייר הקטן שבהם אמרו, בוא והשתחווה לעבודה זרה ועם לב, עושים לך כמו שעשינו לאחים שלך. מה הוא אמר להם? אני לא עושה דבר בלי לשאול את אמא. אני הולך להימלך באמא. הלך אצל אמו, אמר לה, אמא, מה את אומרת? אני אשתחווה לעבודה זרה או לא? כלומר, הוא שואל אותה, אמא, אני מצווה במצוות קידוש השם או לא? מה היא אומרת לו? אמר לו אמו, תראו את המשפט של בלשון חוכמה, איך שהיא ענתה לו, כמו שכותב בפסיקתא רבתי. אמר לו אמו, הבני, מה אתה מבקש? שיהיו כל אחיך נתונים בחיקו של אברהם לעתיד לבוא? הרי אברהם שיבר את הצלמים, ובעבור ששיבר את הצלמים, זרקו אותו לתוך כבשן האש. וכל מי שמוסר את נפשו שלא להשתחוות לעבודה זרה, הוא בקטגוריה של אברהם, אבינו, האחים שלך השישה יהיו שם, ואתה לא, איך אמר לו יעקב ליוסף? אתה רוצה שכל האחים שלך יהיו על האבן, ואתה לא, סוטה למדבר? אותו משקל. מה רואים? היא שכנעה אותו, אבל בצורה מכובדת. היא לא אמרה לו, כן, לך תמסור את הנפש. אבל היא כן אמרה לו, אתה רוצה שאחים שלך יהיו בתוך חיקו של אברהם ואתה לא תהיה שמה? מיד מה הלך אומר המדרש? מיד הלך ולא ביקש להשתחוות לעבודה זרה והרגו אותו. לכאורה, אם באמת קטן לא מצווה על קידוש השם, איך חנה באה ושכנעה אותו למסור את נפשו על קידוש השם? זאת אומרת, אז יש פה ראיה בתרתי, בן קודם כל הראיה הפשוטה זה מקטן בעצמו, מהגמרא בגיטינון זין, מעצם הסיפור. אבל בפסיקתא זה יותר מפורש, מזה שחנה באה ושכנעה את בנה למסור את הנפש. אם באמת קטן לא מצווה על קידוש השם, היא לא הייתה מוסרת נפשה על זה. היא לא הייתה משכנעת אותו. אז למה באמת היא משפיעה על בנה ואומרת לו, הרי האחים שלך חקוקים יהיו בחיקו של אברהם ואתה איפה? על כוכך שהם סברו שהפשטות של הגמרא משמע שבאמת גם קטן מצווה על קידוש השם. לפי זה יצא לנו רבותיי, ראיה אחת הבאנו מהגמרא בסנהדרין עין ד', ראיה שנייה הבאנו מהגמרא בגיטינון ז', ויותר מפורש בפסיקתא רבתי מזה שהיא שכנעה אותו. ראיה רביעית, כן משה? אם באמת נאמר שבאמת הוא מצווה בקידוש השם, כן? שהוא מצווה, הוא רק מצווה, הוא רשאי למסור את נפשו, או שהוא חייב למסור את נפשו? ייתכן לומר שבגדול, בשלושת העבירות החמורות, הוא חייב למסור את נפשו. אבל בקטן, ייתכן לומר שהוא בגדר רשאי. אבל האם הוא שייך במצוות ונקדשתי? הוא כן, זה ודאי שהוא שייך במצוות ונקדשתי. ראיה רביעית, מהגמרא, בגיטין גם, נ"ז עמוד ב'. האם באמת שייך חינוך בקטן או לא? נראה בהמשך. האם שייך חינוך? לכאורה מה שייך חינוך? האם הוא פעם אחת נהרג אז בכלל? ואנחנו נראה באמת שיש אופן שהאדם מסר את נפשו הקידוש השם, קיבל על עצמו להריגה, ובסוף הוא לא נהרג, ומפורש הפוסקים כותבים שהוא קיים מצוות ונקדשתי בדור בני ישראל. ככה השלה כותב מפורש בשער האותיות, בשער אמת ואמונה. רבותיי, ראיה רביעית, מהגמרא, גם היא קצת מפורסמת יותר, מהגמרא גם בגיטין דף נ"ז עמוד ב', ואני תמיד נתתי על זה סימן, הדף הזה גימטריה שלו מזבח, וזה דף שמלמד אותנו איך הקדושים האלה מסרו את נפשם על העקדה. אותו קטן פלא, אומר בגיל 5.5, אומר למורה שלו יום שישי, כיתה א', גם באיזה כיתה הוא? גיל 5.5, אומר למורה שלו, אומר לרבה שלו, רבה, אני רוצה לעבור מקום. אומר לו, מה חסר לך? אומר, איפה שאתה תשב בדיוק, אתה מולי, מה אתה צריך? אמר לו, אני רוצה לעבור מקום. אז הם אמרו שם בני הבית, אי הוא לא חזה, מז לחזה, לדגיל 5, אמר לו, רוצה לעבור מקום, לישיבה של מעלה. הגמרא שם מספרת, נכון, על אותם 400 ילדים וילדות, שלקחו אותם, והבינו למה הם נשבו. אז הם לא ידעו עכשיו, הרגישו בעצמם, אמרו, אם אנו טובעים בים, אנו באים לחיי העולם הבא, אמר להם הגדול שבהם, בטח, כתוב בפסוק, אמר השם, מבשן אשיב, אשיב ממצולות ים. מבשן אשיב מבין שיני האריות.
ממצולות ים, אלו שטובעים בים. מי שומע את כל זה? הילדות. באים הבנות ואמרו, אז מי שמאבד עצמו לדעת, טובע בים בשביל לא לעבור עבירה, הוא זוכה לקום בתחיית המתים? אז גם אנחנו, אז אנחנו מוסרים את נפשם. אמרו הקטנים, אמרו הבנים ככה. אם הבנות שהם דרכם בכך, קפצו ונסרו את הנפש, אנחנו שלא דרכנו בכך על אחת כמה וכמה. נכון? לכאורה. מה היה שמה? 400 ילדים וילדות. ילדים, מה זה ילדים? נכון, יש מקומות בחזל שראינו ילדים, הכוונה, הגמרא אמרה ילדים, והכוונה באמת על גדולים. אבל פה המשמעות של הגמרא ילדים משמע יותר שבאמת היו ילדים קטנים. אם היו ילדים קטנים והם לא מצווים על קידוש השם, איך הם מסרו את נפשם על קידוש השם? להגיד שהם לא ידעו את ההלכה הזו, זה לא מסתבר. יודעים להגיד לך, אמר השם מבשן השיב, יודע להביא לך ראיות מהתנך. קטנים של חזל, קטנים של זמן התלמוד, זמן של רבותינו, ידעו להגיד לך על ראשון ראשון ועל אחרון אחרון. רואים במדרש, גם בירושלמי תעמיד סוף פרק ד', גם במדרש אחד, על החוכמה של ילדי ירושלים. איך הגמרא אומרת שם, בקידושים ממתת עמוד ב', 10 קבין של חוכמה ירדו לעולם, 9 מהם נטלו ילדי ארץ ישראל. ילדי ארץ ישראל. 10 קבין של יופי ירדו לעולם, 9 נטלו ילדי ירושלים. למה כל הירושלמים דווקא רוצים ירושלמיות? אתה לא יודע למה? זה הסיבה. אז זה כתוב מפורש ככה. אתה רואה מה רואים מהגמרה הזו? רואים לכאורה מהגמרה, שאם הם מסרו את נפשם על קידוש השם, משמע שהם הבינו שגם קטן מצווה על קידוש שם שמיים. למה הבנות לא שאלו? ולמה הבנות קפצו ראשונים? אתם יודעים למה? כי למדנו שלמה אסתר לא מסרה את נפשה, מה הבעיה אמר? כי אסתר קרקע עולם. אם אסתר קרקע עולם, אז היה מותר לה להיבעל לאחשוורוש בשביל להציל את עם ישראל. וכאשר עבדתי, עבדתי. זה היה הסיבה למה אותם בנות לא שאלו בכלל, כי הם הבינו שאסתר קרקע עולם, והם למערה נשבו בשביל קלון, אבל להיות בדרכם בכך ואסתר קרקע עולם, ולהם עליהם איסור. לכן הם לא שאלו. למה בסוף הם כן קפצו? למה הם כן קפצו? כי למדנו מחלוקת הרמב״ם בשאר הראשונים, האם האדם מותר לו למסור את נפשו על קיום מצוות עשה? למסור את נפשו ונגיד לו שיהרג, הוא רוצה להחמיר על עצמו, יהרג ואל יעבור או לא? ראינו ששיטת הרמב״ם, שהרי זה מתחייב בנפשו. איך נתרץ רבי עקיבא, רבי חנן בן תרדיון, כולם אמרנו לו, זה שעת השמד, או בפרסיה, והיא כמו שאמר שכותב בברכות סמך א' עמוד ב', בחלק מהתירוצים. אבל לפי שיטת התוספות, בעבודה זרה בדף חפזיין עמוד ב', ועוד שיטת רבן ירוחם, הרבה מהראשונים ראינו, שמה הם סוברים, וככה מרן אגב פוסק להלכה, בקוף נמזיים סיף א', מרן פוסק להלכה לא כשיטת הרמב״ם, מרן פוסק להלכה שגם לא רק על ג' עבירות חמורות, מרן פוסק שאפילו על שאר מצוות עשה, אם האדם רוצה להחמיר על עצמו, יכול. הרי הגמרא אמרה יעבור ואל יהרג? כשהגמרא אמרה יעבור ואל יהרג, מסבירים הראשונים האלה, יעבור ואל יהרג, הוא רשאי לעבור את העבירה או ביטול המצווה ולא להרג. אבל אם ברצונו לעשות מסירות נפש, יעשה. ממילא זה היה הגדול שבהם אומר. מה הגדול שבהם אמר? השם יבשן השיב. אתם חושבים שהלכה כמו הרמב״ם, שהרמב״ם אומר שצריך להחמיר, שאסור להחמיר ולמסור את נפשו, אלא רק על ג' עבירות חמורות. ואתם הרי, אצלכם אין עבירה, בשלמה הבנים יש להם. אבל אצל הבנות אין להם עבירה, למה? כי אסתר קרקע עולם. אם אסתר קרקע עולם אין להם עבירה, אמר להם נכון. עבירה אין לכם. בכל זאת, אם אתם רוצים להחמיר על עצמכם, מותר לכם להחמיר על עצמכם. ונגיד לכם שאם אתם מחמירים, אתם צדיקים. בלי קשר לשעת השמד. אם נגיד שזה שעת השמד, אז גם לא מתחילה קושיה. ממילא מובן מה היה הדו-שיח בין זה לזה. על אותו דרך, היה גאון אחד, קראו לו הגאון רבי קטריאל אהרון. יש לו ספר מאוד יפה על הרמב״ם, עם חידודים יפים. שם הוא אומר דבר נפלא. הוא אומר בספרו כתר המלך, הוא אומר, אותה מחלוקת של הרמב״ם ושאר הראשונים, אותו מחלוקת היה בין רבי עקיבא לבין תלמידיו. מה רבי עקיבא? מה הם אמרו לו? רבנו עד כאן?
אמר להם כל מה הייתי מצפה, מתי אבות עבר לזה לידי והקיימנו. הוא אומר, מה היה הדו-שיח שלהם? אמר שככה מסביר, רק אמר שלא מזכיר את מחלוקת הראשונים, אבל זה מחלוקת הראשונים, הוא מזכיר להדיה. אומר אמר שם, ובאותו דרך יותר מפורטת, אומר הכתר המלך, הם סברו, התלמידים סברו כשיטת הרמב״ם, ורבי עקיבא סבר כשיטת התוספות, כשיטת מרן השולחן ערוך. לפי זה לנו ראיה, עוד ראיה, שהלכה כרבי עקיבא, רבי עקיבא מחברו, הלכה כרבי עקיבא, נכון אלה תלמידיו, תלמידיו לא נקראים חבריו, הלכה כרבי עקיבא מחברו ולא מחבריו, אפשר להגיד שבתלמידיו, כלפי תלמידיו, הלכה כמו ולא כתלמידיו, אפילו אם הם רבים. לפי זה נפלא מאוד. הם אומרים לו, רבנו עד כאן, מה הכוון הרבנו עד כאן? הרי הרמב״ם כותב שבמקום שיש לך מצוות עשה, מקום שאסור, ואמרים עליך יעבור ואל יהרג, אז יעבור ואל יהרג, אז למה אתה מוסר את נפשך להקיל קילות ברבים? הרי הרמב״ם כותב שבמקום שהאדם אסור לו, מקום שהאדם אמרו חכמים יעבור ואל יהרג, אסור לו אסור לו להרוג את עצמו, ואם הוא מסר את עצמו להריגה, לשון הרמב״ם, הרי זה מתחייב בנפשו, הוא עובר עבירה בזה, יבואו וידרשו ממנו אחר כך, למה אתה מסרת את הנפש במקום שאתה לא צריך? זה היה הטענה של התלמידים שלו. רבנו עד כאן, למה הם אמרו לו את זה בלשון כזאת? תוספת שלי, כי הרי למדנו בלכות כיבוד רבו, למדנו שמה ביורי דעה ברש מם ב' ועלה גם בלכות כיבוד, אבל הם רואים שכשאדם יש לו הערה להעיר לרבו או לאביו, הוא לא אומר לו, הרב אתה עושה טעות, אבא אתה עושה טעות, אלא מה אומר לו? אבי, רבי, כך לימדתנו בתורה. לכן הם אמרו לו, רבנו עד כאן. מה הכוונה רבנו עד כאן? לפי זה מתיישב יפה, מה זה רבנו עד כאן? כבוד הרב, עד כאן? כלומר, הלא אתה לימדת אותנו, למדנו הרי את ההלכה של הלכות קידוש שם שמיים, למדנו איתך. והרי למדנו שמה שעל ביטול מצוות עשה, על לימוד תורה שזה מצוות עשה, לא מוסרים את הנפש. ואמרין אני יעבור ואל יהרג. אם יעבור ואל יהרג, למה אתה ממשיך למסור את נפשך? על זה הוא אומר להם, ההלכה לא כמו הרמב״ם. ההלכה כמו רוב הראשונים. שרוב הראשונים אומרים שאפילו במצוות עשה, מה שאמרו חכמים יעבור ואל יהרג, זה רשאי לעבור ולא להרג. אבל אם בנפשו ורוצה לבוא ולהחמיר על עצמו, יכול להחמיר על עצמו. כמו תוספות בעבודה זרה, אף זה אין עמוד ב'. וזה, חוץ ממה שהבאנו, את שיטת החינוך ברש צדיביו שכותב שאם הוא חסיד וצדיק, רשאי להחמיר על עצמו, ואין לך חסיד כמו רבי עקיבא, שגמר אומרת, שב כרבי עקיבא נפשי לחסידותי, הרואה רבי עקיבא בחלום יצפה לחסידות, ברכות נ"ז עמוד ב', סנדרין קופיות, ברב ניסים גאון גם, שעליו הגמרא דרשה את הפסוק, אספו לי חסידיי קוראתי בריתי על הזבח, על מי הגמרא דרשה את זה? על רבי עקיבא, רבי עקיבא וחבריו, סתם לפי זה, זה מתיישב מאוד מאוד יפה. טוב, אז הנה יש לנו עוד ראיה לכאורה, כמו שאמרנו מקודם, שקטן גם כן מצווה במצוות קידוש שם שמיים. אם כך, נבוא להבין את המחלוקת של רבותינו הראשונים, שהביא רבי אהרון מילוניל בספרו אורחות חיים בהלכות אהבת השם ויראתות א', והובא במרן הבית יוסף בבדק הבית יורה דעה סימן קופנון זין. הוא מביא מעשה ברב אחד, שהוא תלמידים, תינוקות אצלו, ילדים קטנים. והוא ראה שזה זמן של שמד, ויכולים להעביר אותם על היהדות שלהם, יגידו להם בואו, תשתחוו לצלם, ומרוב פחד, ילדים קטנים, בני 4, 5, 6, 7, מה יעשו? ימרדו חס ושלום הקדוש ברוך הוא. חוץ מכבודכם וכבוד המקום, לקח סכין ושחט אחד אחרי השני. בא לשם המורה מהכיתה השנייה, אומר לו, תגיד לי, אתה רוצה? אך את דמכם, את ראש, תגיד לי, אתה נורמלי, מה אתה שוחט אותם? אמרו לו, מה זה מה אני שוחט אותם? אני מציל אותם שהם לא יעברו על ג' עבירות החמורות. מעשה ברב אחד, ששחט תינוקות הרבה בשעת השמד, שירא שיעבירו מעל הדת. והיה עם הוריו אחר, וכעס עליו, וקראו רוצח. ואותו חכם לא חש לי דבריו, והמשיך לשחוט אותם. מה אמר הרב שמנע ממנו? אמר לו, תשמע, אם כי דבריך אין למה טוב, אם כי דבריי, אתה חכה תמות במיטה משונה. לא עברו ימים מועטים, תפסו את אותו רב ששחט את התינוקות האלה, תפסו אותו גויים, והיו פושטים את עורו, לוקחים את העור, כמו אצל רבי ישמעאל בר מינן, לוקחים את העור שלו, חותכים, מכניסים בפנים חול, בין העור לבין הבשר, איך אומרים שישרוף לו עוד לפני שהוא מת. מה זה לא יאומן כי יסופר.
ואחר כך התבטלה הגזרה, ואם לא שחט אותם, אפשר שהיו ניצולים ולא היו הורגים אותם. מהי המחלוקת בין הרבנים האלה? אומר רוחות המינוני למדרש. כתוב במדרש רבה, בראשית רבה סימן למדה יתות ג' כתוב ואחד דמכם ונפשותכם, אומר המדרש הזרה לחונק את נפשו, יאכול אפילו כחנניה מישאל ועזריה, תלמוד לומר אח. מה זה תלמוד לומר אח? הוא למד, תלמוד לומר אח, פירוש שבשעת השמד יכול למסור עצמו למיטה ולהרוג את עצמו אם הוא ירא שלא יוכל לעמוד בניסיון, כמו שאול בן קיש. ממילא תלמוד לומר אח, אז ראיה מפה שאלה של ראיה לאותו חכם, לאותו רב ששחט את התינוקות בשעת השמד שמותר לו. למה אלה שעשו עשו? כי הם למדו ככה. תלמוד לומר אח שאינו יכול להרוג עצמו וחנניה מישאל ועזריה מסרו עצמם ביד אחרים, אבל הם לא פגעו בעצמם. חנניה מישאל ועזריה לא פגעו בעצמם, הם מסרו את נפשם. שאול בן קיש גם הוא שלא ברצון חכמים עשה. טוב, דעת הרמב"ן בתורת האדם כמו שווה בית יוסף ברגע שינמי שבאמת הוא עשה כהוגן, אבל הרבה מהראשונים אומרים שהוא עשה לא כהלכה. ממילא הביא אותו רב השני המונע, אמר מה אתה עושה? ככה צריך לדרוש. שחנניה מישאל ועזריה שעשו לעצמם, הם לא עשו לעצמם. ואותו, והם לא פגעו בעצמם. ושאול בן קיש שלא ברצון חכמים עשה, אבל שאדם יבוא ברצח בפועל עצמו לעשות לעצמו, בטח שזה עשו. מה הוויכוח שלהם היה? אם קטן מצווה לקידוש השם. אם באמת, מה סבר אותו רב ששחט את התינוקות האלה? הוא סבר שקטן מצווה בקידוש השם. ואם הוא סבר שקטן מצווה בקידוש השם, הוא אמר רגע, אם הם לא יעמדו בניסיון, סוף סוף הוא, אם הם לא יעמדו בניסיון והם פטורים, אז אני אניח להם. אלא מזה מה הוא למד? שבאמת חייב גם קטן, חייב בקידוש השם. באמת, ככה מפורש לכאורה ברמב״ם. הרמב״ם כותב שכל ישראל, מה זה כל בית ישראל מצווים על קידוש השם לשון הרמב״ם? כל בית ישראל, גם קטנים? גם קטנים? ראינו שהחינוך כתב ברס צדיביו שנוהגת מצווה זו כל ישראל, נכון? ראינו את הלשון, סוף סימן, סוף מצווה רס צדיביו. הנה, סוף מצווה רס צדיביו. ונוהגת מצווה זו בכל מקום ובכל זמן בזכרים ובנקבות. אז הוא כותב מפורש, גם החינוך כותב במצווה רס צדיביו בסופו, שזה שייך גם בזכרים וגם בנשים. בכל מקום, בכל זמן. ממילא, אם זה שייך בזכרים וגם בנקבות, אז אין הבדל לכאורה בזה, בין קטנים ובין גדולים. לפי כל זה, יש בזה עוד עריכות גדולה מאוד. ברבי עקיבא איגר לא כתוב ככה, ויש הרבה מה לפלפל, האם שייך בו עניין של חינוך, או לא שייך חינוך, מצד הלכות צפייה, מה ביור הלכה ברס המחבר, בשם, בפוסטים בשין למדלת, באור החיים בסימן שין מן ג' בסוגיה בהבמות קוף י' יש פה סוגיות על גבי סוגיות להמשך השיעור, אבל אנחנו נסתפק בזה שיצא לנו היום, הבאנו ראיה מגיטין ומזיים, גם מהסיפור של חנה ושבעת בניה, גם ראיה מהפסיקתא רבתי בפסקה מנדלת, גם הבאנו את הראיה מסיפור עם 400 ילדים וילדות, גם הבאנו לכאורה מהגמרא בסנדרין עין דלת, גם את אורחות חיים מילוני לזה, שמכל זה משמע שגם קטן מצווה במצווה ונקדשתי בדור בניסן. נכון, יש מי שלמד שקטן הוא לא מוזר, שאם הקטן לא מוזר על עבודה זרה, אז גם הוא לא מוזר שלא להיהרג. עד כאן רבותיי, מה לגבי נוסח הברכה ולגבי הברכה וכל זה, וגם מה ששאלנו, האם האבא יכול לפגוש את בנו אחרי ה-120 וכל זה, בעזרת השם. עוד דבר שלמדנו בכלל הדברים, הבאנו את האגרות משה באור החיים, בחלק א' סימן כף ג' שהוא לומד, שבכלל ונקדשתי בתוך בני ישראל של העשרה, זה לא רק קטנים, לא רק גדולים, אלא אפילו מומר שמחלל שבת בפרסיה, גם הוא נכלל בכלל לא תורת העשרה. עכשיו שיר, כן, איזה שיר? יהי החודש הזה, ראש חודש אדר, משנכנס אדר מרבים בשמחה. אומר הרב הקדוש רבי נחום משטפנשט, אומר דבר נפלא, הוא אומר, כתוב, משנכנס אב ממעטים בשמחה. ואתה אומר, משנכנס אדר מרבים בשמחה. הוא שואל שאלה, קיים מלן, כל חג, 30 יום לפני החג, שואלים בהלכות החג. הוא שואל הרב נחום משטפנשט, הוא אומר, אני לא מבין, למה משנכנס אדר מרבים בשמחה? הרי שיא השמחה זה פורים, תתוו באדר, י' ותתוו. אומר ממילא, מה ישמע חג פורים מכל החגים? כל החגים אתה אומר 30 יום לפני, כבר תלמד את ההלכות. מה זה תלמד את ההלכות? מכללם,
תעשה כל התכסיסי הלכות פורים, כמו שחלק מהפוסקים מסבירים, שמי שנכנס לדברים בשמחה, כל יום תוסיף מעט יין, עד שיבוא חייב ונשתה במסורם פוריה, לבסור מבעל תמתק את העניין, תמתק את הדינים, לבסור מקלה. הוא אומר, למה לעניין שנכנס אדם הרבה בשמחה, למה זה רק שבועיים לפני? למה לא אומרים 30 יום? אמר רב נחום משתפינש דבר עצום, וזה חיזוק גדול. אומר, אם הגמרא הייתה שמה בתנית כפתת אומרת, מי שנכנס אדר, מתחילים לשמוח, הקושיה שלך הייתה קושיה. אומר, אבל הגמרא אומר, מי שנכנס אדר מרבין, על כוכח שבאמת 30 יום לפני פורים, כבר מתחילים. רק ריבוי השמחה ותכסיסי השמחה של פורים, מתחילים כבר בראש חודש. אז זה, ראש חודש אדר זה זמן גדול מאוד, זמן של שמחה. הרב הגיע עוד לא. חשבתי שהוא הגיע, לכן אני סיימתי. איזה שיר? תמחר שיר, נו. אתה תמחר, נו. נתתי לך, אתה רוצה שנשיר. אתה רוצה את הכל. נגיד לה הללויה, נגיד לה. נגיד לה הללויה, נגיד לה. בזמן, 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 בגאולה. בזמן, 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 בגאולה. אל שנדאי לקבס נמחד ידיי. וגרש מסנאי, וגרש מסנאי. נפשי בהם גאלה, נגילה, נגילה. נגילה בזמן, בזמן. בזמן הגאולה, רחמן רחמן רחמן, חוס על עם לא אלמן. רחמן רחמן ושלח לנו ציל נאמן. כמה צריך לכוון בשיר הזה? ושלח לנו ציל נאמן, יא יא ליל. החמן חוס על עם לא אלמן, ושלח לנו ציל נאמן, יא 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 ליל. לה הללויה, מגילה, גילה הללויה. בזמן הגאולה. אז בעזרת השם יהיה חודש מבורך לעם ישראל, ובעזרת השם כולנו נתחזק, כולנו בעזרת השם להתחזק בתפילה על כל עם ישראל, לא להיות אגואיסטים, לא כל אחד יחשוב רק על עצמו, להוסיף ככה לפני סוף 18, עם אדם בינו לבין עצמו, לדבר עם הקדוש ברוך הוא, להוסיף כמה פרקי תהילים כל יום, הצלחת עם ישראל, כשמידת הדין מתוחה, הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו יותר נתקרב אחד לשני, ואין לך כמו התפילה, שאנחנו נתפלל שהקדוש ברוך הוא ייתן שמירה עליונה והגונה לנו וכל ישראל אחינו, וכן ירצון ונאמר אמן. רבי חנניה המלאכה שאומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, ויחר בעולם זכות ישראל, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו, יקדים תורה ויעדים.